שולשלח הסוחר הממולח. היו הייתה פעם ארץ מוזרה מאוד, ארץ שמלך עליה מלך גיבור ובעל כבוד. אותו המלך היה אהוב על הכל, מזקן ועטף, מקטן עד גדול. הוא היה מצביא כה מפולפל ומוכשר, שהביס כל אויב, והעם היה מאושר. אפילו מלחמה אחת לא הפסיד. כן, המלך הזה ניצח תמיד. ובגללו כל הארץ הפכה מוזרה, בקרוב נגלה בדיוק מה קרה. המלך ההוא, שהיה קצת אדמוני, היה גם מלך מאוד ישנוני, וכל עת שלא הייתה מלחמה בפתח, היה למלך חסר קצת מתח. ובגלל שהיה כל כך משועמם, היה מפהק פיהוק עמוק, ואז נרדם. הוא היה מסוגל לישון גם במשך ימים, שבועות, חודשים ואפילו שנים. באותם הימים שגשגה הממלכה, והייתה מקום שעליו שרתה הברכה. כולם היו מברכים זה את זה לשלום בשמחה, ואומרים תודה, בבקשה וסליחה. הם היו אף עוזרים זה לזה בעת צרה. תמיד הושיטו יד, לא משנה מה קרה. כולם היו יחסית מרוצים, שמחים רוב הזמן וגם נמרצים. אך היה יוצא דופן אחד, שמצבו באמת לא היה כה נחמד, ושהיה קצת מוזר וגם קצת עני. שמו היה שולשלח, ולא היה דוכן בשוק העירוני. שולשלח לא היה כל כך טוב בעיסוקיו. הוא היה מנסה לקנות מהחלבן ביצים ומהלולן חלב. ולא רק זה, אלא שתמיד ניסה למכור פירות לחקלאי ולסייס חמור. הוא ניסה למכור גלידה בחורף ובקיץ מרק, דלת בלי ידית ובקבוק בלי פקק, סוכר מלוח ומלח מתוק וטוקי שלא יודע לשתוק, חלונות מאבן וקירות מזכוכית, ואפילו פתח פעם מסעדה בלי תפריט. כל כך גרוע היה שולשלח בעיסוקיו, עד שלמרות כל העזרה של חבריו, היה תמיד מזה רעב וסחבות בלויות היו מלבושיו. ערב אחד חזר שולשלח המסכן מדוכנו שבשוק, לאחר שניסה למכור מסגרת לתמונה בצורת חישוק, ולא הרוויח באותו יום אף פרוטה, עד שחשב שהקונים פתחו בשביתה. אולם פתאום ראה שולשלח בקבוק על המדרכה, ומתוך תסכולו בעט בו בשמחה. איי! נשמע קול חלוש ושולשלח הביט מסביב, אך כל מה שראה היה רק חתול עם חיוך חביב. מה זה? האם החתול מדבר? דבר כזה אינני זוכר. ובאותו הרגע החתול ברח, וכל הסיפור כמעט ונשכח, עד שלפתע נשמע הקול בשנית, ושולשלח הביט מיד אחורנית. אך שוב לא הצליח לראות מניין הגיע הקול. אולי היה מדובר באיש קטן, או בגמד מאוד גדול. כאן, למטה, בתוך הבקבוק! נשמע הקול רוטן בחוסר סיפוק. שולשלח הקשיב למה שהקול אמר. רק פתח את הבקבוק ואני אהיה משוחרר. שולשלח שאל בקול רם, מי פה מדבר? והקול ענה לו, זה אני, בצע השד, הוא ולא אחר. שד! צעק שולשלח, וכמעט ששמט את הבקבוק. מרוב פחד חשב הוא לברוח חזרה אל השוק. כן, זה אני.